קודם של ההלכתית. על סעודת פורים, יום שישי. מתי עושים את הסעודה? יש שלוש שיטות. הרמ"א אומר לפני חצות. זה הפתרון הכי טוב מבחינה הלכתית. כי אז נכנסים לשבת לא שבעים. יש רק בעיה מעשית, אנשים עסוקים במשלוח מנות. אפשרות שנייה זה לאכול אחרי חצות. אבל צריך קודם להתפלל מנחה גדולה. לפני סעודה גדולה צריך להתפלל מנחה. יש אומרים שצריך לסיים את הסעודה שלוש שעות לפני השקיעה. שיכנסו לשבת תאבים. וגם לא לאכול יותר מדי. זה פתרון טוב מבחינה מעשית, אבל בכל זאת, מבחינה הלכתית בעייתי. כי נכנסים לשבת בבטן מלאה ובשכרות. אמנם יהודים מצפון אפריקה נהגו לעשות כל ערב שבת סמוך לתפילת ערבית, סעודת בואי קלה. לפני שהלכו לבית הכנסת, ואף אחד לא אמר שנכנסו לשבת צבאים. פתרון שלישי, בגמרא פסחים, ובשולחן ערוך, פורס מפה ומקדש. במסכת פסחים, בהתחלת הפרק הרבה פסחים, מסופר שחכמים אכלו ובאמצע ארוחה נכנסה השבת, פרסו מפה ועשו קידוש וכו'. מה זה צריך להיות? לאכול יום שישי לתוך השבת? מתרץ הרב ז"ל שזה היה פורים שאכל בערב שבת. ולכן שם כתוב שאחד מהחכמים אמר לשני, היחבוש את המלכה בבית. כלומר, אצלי בבית אתה רוצה לנהוג כך, כי זה היה פורים. אם כן, עושים סעודה גדולה וכפולה, שהיא גם סעודת פורים וגם סעודת שבת. כך לא נכנסים לשבת שבעים, כי זה סעודה אחת. כך עושים, מתפללים מנחה, אוכלים סעודת פורים, כשמגיע זמן קבלת שבת, כלומר 40 דקות לפני השקיעה בירושלים, מפסיקים את הסעודה, מדליקים נרות שבת, מקבלים את השבת, אומרים לכו נרננה וקבלת שבת, לוקחים מפה, מכסים את הלחם, עושים קידוש על היין באמצע הסעודה, אבל לא מברכים בפרי הגפן, כי כבר ברכו על הגפן, וסומכים על הברכה שברכו קודם, אוכלים לפחות כביצה פת, כדי שיהיה סעודת שבת, גומרים את הסעודה, מברכים ברכת המזון, אם רצה, אבל לא עם על הניסים, אחר כך מתפללים ערבית. יש פוסקים אומרים שהשיטה הזאת טובה לכתחילה, יש אומרים רק דיעבד. למה דיעבד? כי לפי אריזל צריך כל לעשות לפי הסדר. קודם ערבית ואחר כך קידוש.
עיין בספר פסקי שלמה, אור החיים, עמוד 240-241. הבנו. כן. מברכים על הפת. אתה שואל למה מברכים על הפת? הרי כבר ברכו קודם על הפת. שזה פת של סעודת שבת. מה? קידוש לא על היין, כי כבר ברכו על היין. וזה הולך על הכל. אנחנו מודים שזה מסובך. יותר טוב בבוקר. או, זה הכי טוב מבחינה הלכתית. אבל הסוגים לשלוח מנות. לא חייבים לשלוח כל כך הרבה מנות. יש תפילה הלכתית ידועה. אם מותר לעשות סבב משלוח מנות. כל אחד מעביר לשני, בסוף זה חוזר אליו. עם הפתק. לא חייבים כל כך הרבה משלוח מנות. מספיק משלוח מנות. שתי מנות לאדם אחד. אומר הרמב״ם, במקום שמשלוח מנות וסעודה, תן כסף לעניים. אומר הרמב״ם, זה יותר משמח את הקדוש ברוך הוא. טוב. בסידור עולת ראייה, עמוד תף למתת, לעשות פורים. ידענו מדברי החכמים, חכמים אמיתיים, לא שיש חכמים לא אמיתיים, אבל אפשר היה לחשוב שמי שאמר את זה, הוא לא חכם אמיתי, כי הוא אומר חידוש, וזה נמצא אצל האריז"ל. אז אל תגיד שהוא ממציא דברים. שערת פורים גדולה לי מאוד, וקדושה, קדושה גדולה מראה בו בעולם. במקורות בסוף, ודאי שהיא ערה גדולה מאוד שמתגלה ערת אבא, אשר הוא תמיר וגניז מכולו. והנה הערה הזאת לא הייתה לא בשבת ולא ביום טוב, אלא בפורים לבד, כי תמיד נשאר הערה זו בזמן הזה של ימי הפורים ולא תתבטל, אף גם בחזרת תוך זעיר אנפין פנים בפנים, כי היא הערה אשר מעולם לא נהייתה כמוה, כי אותו היסוד של אבא נקרא, זכרם לא יסוף ולא יפסוק מזרם של ישראל תמיד, כי בכל ימי הפורים האלה יהיה אותו הזכר קיים ונתגלה אותה הערה. הבנתם? שום דבר. על כל פנים, זה אריז"ל אומר שיש הערה גדולה מאוד, שזה חידוש. כי פורים זה לא מדאורייתא. צריך להיות הערה יותר גדולה בשלושת הרגלים. וצריך להיות הערה יותר גדולה בשבת. אבל אריז"ל אומר לו, בפורים יש הערה גדולה לי מאוד, וקדושה גדולה מהירה בו בעולם. מה ההערה המיוחדת של פורים? אגב, זה גם מצטרף למה שאומרים חז"ל, שכל המועדים בטלים לעתיד לבוא חוץ מפורים. כי כל המועדים הם נבלעים בתורה. אבל פורים זה חידוש. לכן לא בטל עתיד לבוא. למה לא בטל עתיד לבוא? אומר הרב ז"ל, ונראה שמתוך כך מלמעלה האדם נשמר מכל קלקול. כיוון שהוא עסוק בשמחת פורים, ואין צריך כל כך להיות על משמרתו. רק שלא יבוא חס וחלילה שום דבר מדברי התורה והמצווה, שחס ושלום אין אווירה מצווה. אבל מדברי הרשות, שראוי להישמר מהם כל הימים, במה שהם מקליפת נוגה שקרובה אל הרע, ביום הקדוש הזה משומרים אנו וכולו. כלומר, כיוון שזו הערה גדולה מאוד, אז
יש תופעה אלוקית מיוחדת, שאדם נשמר מכל קלקול. הוא לא צריך לפחד שיקרה לו משהו כשהוא ישתה יין. כי כיוון שהוא עסוק בשמחת פורים, ואין צריך כל כך להיות על משמרתו, לא יקרה לו כלום. יכול לשתות יין. אף על פי שכל השנה צריך מאוד להיזהר. וחכמים מאוד גינו מי ששתו יין. ואמרו, אל תשתה ואל תחטא. אין הכוונה, א', אל תשתה, ב', אל תחטא. אל תשתה, מתוך כך אל תחטא. ונוח, שתה יין. ונדב אביהו, שתו יין. ושתוי היין, אסור להיכנס לבית המקדש, אסור לדעת מבית המקדש. ואסור לרב לפסוק כשהוא שתוי, ואסור להתפלל כשהוא שתוי. כלומר, גינו מאוד את השכרות. את שתיית היין. אבל אותו יום, לא יקרה לו כלום, כי הוא עסוק שום דבר, רק שלא יעבור שום דבר מדבר התורה, מצווה. כמובן, אם הוא עושה עבירה, זה עבירה. עבירה לא אחד, אלא להיות עבירה בפורים. אומנם מי שמתוך שמחת פורים קורא את הבגד של השני, הוא לא צריך לשלם. לא בגלל שזה לא עבירה, אלא בגלל שיש מכילה הדדית. זה משהו אחר. לא שבקרבנה הוא קורא, אבל שחס ושליל, חס וחלילה, אין עבירה מצווה. כלומר, אסור לך לומר שטויות, אסור לך להקיא, אסור לך לשכוח מרכת המזון, אסור לך לשכוח מנחה ערבית, או להתפלל מתוך שכרות. עבירה זה תמיד עבירה. עיין בביאור הלכה, בהלכות פורים, בשם המאירי ובשם החיי אדם, שחס ושלום הקדוש ברוך הוא לא ציוונו על שמחה של הוללות ושטות. עבירה זה תמיד עבירה, אבל אתה נשמר שלא יהיה לך עבירה. אבל אם אתה עושה עבירה, אז איך אני נשמר אם עשיתי עבירה? זה חזקה. כלומר, עד הוכחה נגדית, אתה נשמר. אבל אם אתה רואה שאתה לא נשמר, ודאי אסור לך להמשיך לשתות. כמו שמקווה, היא חזקה, יש לה שיעור. אבל אני רואה שאין לה שיעור. אז אין. חזקה, אתה יכול לאכול אצל חבר, שזה קשה. אבל אני רואה שהוא מבשל בשר וחלב. נפלה, חזקה. כן. ש? העוסק במצווה פטור מן המצווה? העוסק במצווה פטור מן המצווה? לא. הוא אומר דבר אחר, שאף על פי שכל השנה שתו יסור, בפורים, אולי. אפשר ללמד עליו זכות. ועיין בספר פסקי רבינו באריכות על זה, ובספר פסקי מרן עוד יותר אריכות על זה. אבל נקצר, זה לא הנושא שלנו. כי אם הוא שמור, שאלנו, לא צריך להיות כל כך על משמרתו, רק שלא יבוא חס וחלילה שום דבר. אבל אם הוא עלול לעבור, אז הוא כן צריך להיות על משמרתו. לא, חזקה. שחס וחלילה אין עביר המצווה. או לומר שטויות, להעליב אנשים, לעשות, היו ישיבות שהם עשו רב פורים, אמרו שטויות על הרב, והרב נורא נפגע, אז אסרו בישיבות לעשות רב פורים.
עבירה זה תמיד עבירה. גם מה שאתה אומר, העוסק במצווה פטור מן המצווה, אבל לא פטור מן העבירה. אבל בדברי הרשות, שראוי להישמר מהם כל הימים. זאת אומרת, יש שלושה דברים. יש עבירה, יש מצווה, יש רשות. לאכול מצה בפסח, מצווה. לאכול חזיר בפסח, עבירה. לשתות, לאכול תפוז בפסח, רשות. תמה, טהור, קדוש. רשות, זה טהור. מה הבעיה, דברי הרשות? למשל, לשתות יין, על פי רוב, רשות. זה לא מצווה, זה לא עבירה. דברי הרשות שראוי להישמר מהם בכל הימים. כלומר, דברי רשות הם מותרים, אבל להיזהר. כי בקלות אדם נגרר מדברי רשות לעבירה. הוא אוכל, זולל וסובל. הוא מדבר, לשון הרע. הוא נמצא עם אשתו, מדרדר. עיין מסילת ישרים, פרק הפרישות. למה לפרוש? כי הניסיון מראה שאדם לפרוש מדברים מותרים, דברים אסורים, זה הזהירות. אדם מתחיל במותר, פולש לאסור. ולכן מידה טובה לפרוש מהנאות מותרות. זה לא חובה, זה מידה טובה. גם פה הוא לא אומר שאתה חייב. ראוי, ראוי, מידה טובה. ראוי להישמר מהם כל הימים. במה שהם, מזה הם, דברי הרשות, מקליפות נוגה. יש דברים של קדושה, ויש בעולם שלנו קליפות. טומאה, לכלוך, עבירות, ויש קליפות נוגה. יחזקאל, ונוגה לא סביב. מה זה נוגה? אור. זה קליפה או לא? זה קליפה קלה. יש שלוש קליפות קשות, כמו עבירות, וענייני הרשות הם קליפה, קליפת נוגה. היא לא חשוכה, היא קצת מהירה. אבל רגע, למה זה קליפה בכלל, אם זה מותר? כי מן הקליפת נוגה, אתה נגרר לקליפות הקשות. זה קליפת נוגה שקרובה אל הרע. אבל ביום הקדוש הזה משומרים אנו. ביום הקדוש הזה אתה לא גולש מקליפת נוגה. עוד פעם אמרנו. ואם זה קורה, אז זה קורה, אז אסור. אבל אתה לא צריך כל כך שמירה. למה? איפה זה כתוב? כתוב אריזל. אבל מניין לא אריזל, החידוש הזה. כן, ברוח הקודש, כן. אבל מניין לא הרוח הקודש הזה, כי נפל אז פחד היהודים על עמי הארץ, ורבים מהם מתייהדים. נפל פחד היהודים על עמי הארץ, ומתייהדים. נפל פחד הקדושה על קליפות נוגה. ואז קליפת הנוגה נמשכת לא אל הרע, אלא אל הטוב. היא יותר קרובה אל הרע, אבל יכולה להימשך אל הטוב. מסילת ישרים, פרק אביו. כהנים אוכלים, ובנים מתכפרים. כלומר, קליפת הנוגה נמשכת אל האור. אדם נוטל יין, הוא מביא שם, בגרונם של תלמידי חכמים. קליפת נוגה נמשכת אל האור, אותו יום. כי נפל
פחד היהודים, נפל פחד האור על כל עמי הארץ. עמי הארץ זה קליפות נוגה. כלומר, כמו שאצלנו יש יהודים ויש גויים ויש עמי הארץ, הכוונה העמים של הארץ. אותו דבר בעולמות העליונים. יש יהודים, זה הקדושה, ויש עמי הארץ, זה קליפות נוגה. הגויים הם קליפות נוגה. יש גויים צדיקים, טוב, חסידי אומות העולם, כן. כדי למשוך את קליפות הנוגה אל האור. כמו, מה שאמרתי לפני שנייה, לשפוך יין לתוך גרונם של תלמיד החכמים. כי התלמיד החכם הוא שותה יין, הוא נעשה פי שניים, פי שלוש תלמיד חכם. נכנס יין, יצא סוד. הוא אומר סודות. כמובן הדברים מאוד עמוקים. אם כן, וכן, וכמו כן, בכל דור ודור נופל פחד היהודים. בכל דור ודור. זה מה שראינו אצל האריזל, שהערה של פורים תמיד נשארת הערה זו בזמן הזה של ימי הפורים. ככה זה כל החגים. הערת פסח, יציאת מצרים, עכשיו, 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 עכשיו. זה רמח"ל דרך השם. כמו שאדם עושה סיבוב, חוזר לאותו מקום, עושה סיבוב בזמן וחוזר לאותו הזמן. כל שבוע אתה חוזר לבריאת העולם. כל פסח אתה חוזר ליציאת מצרים. אם כן, מי הוא יהודי? כופר בעבודה זרה, איש יהודי היה בשושן הבירה, למה הוא יהודי? הוא בנימיני, אלא כל מי שכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. הוא מודה באמונה, באמונת אל אחד, המיוחד, ברוך הוא, אשר אפס זולתו, על שורשיהם של עמי הארץ למעלה. או, עמי הארץ, הגויים, יש להם שורש אלוקי. כל דבר יש לו שורש אלוקי. ולכן עמי הארץ מתייעדים, נפל פחד היהודים. יש מחלוקת ראשונים, אם מתייעדים זה גיור, או מתייעדים זה התנהגות יהודית יפה. אבל בין כך ובין כך, יש להם שורש למעלה. כי הרי עם ישראל הוא לב העמים. אם כן, בכל אדם יש איזה ניצוץ יהודי. כמו שהכהנים הם לב עם ישראל, וכל אדם מישראל יש צד כהוני, ממלכת כהנים, כולם כהנים. איפה היינו? אז נפל פחד היהודים, קליפות הנוגה של עמי הארץ מתחברות אל האור העליון. ויראו לשלוח בו יד. מי יראו? עמי הארץ של ממרומים, קליפות נוגה, יראו, ישלוח פה יד, לפתות ולהסיד חס וחלילה. כי בעידן, כי מצווה בעידן דסיק בה, אגוני מגנה. מצווה כשהוא עושה, בגלל כשהוא עוסק בה, היא מגינה. כלומר, לשתות יין כל השנה זה לא מצווה. אז אין לי הגנה. אבל בפורים זה מצווה, אז יש לי הגנה. זאת אומרת, השאלה היא למה בפורים השם ציווה, הרי זה מסוכן, בגלל שהשם ציווה, זה לא מסוכן. ללכת לצבא זה מצווה, אבל הוא מתקלקל, הוא לא מתקלקל בגלל הצבא. היה מתקלקל בלי הצבא פי שניים,
אנא, לא ללכלך על הצבא. אבל בצבא יש בנות, נכון. בכל המדינה אין בנות, רק בצבא. אין. זה מדינה בלי בנות. רק בצבא יש בנות. לא לספר סיפורים. איפה היינו? והנה הערה הנמשכת ביום הקדוש הזה, היא ממש מצד קדושת הגוף הישראלי. עכשיו הוא ממשיך. מה ההערה הגדולה? מה? הוא אמר הערה גדולה גדולה ולא לפחדים, אבל מה היא גדולה? קדושת הגוף הישראלי. ספר אורות, קדושת הגוף. מקורות בסוף בשם השלה, הגוף. קודש, הנשמה, קודש קודשי. אבל הגוף הישראלי הוא קדוש. אבל הוא נפל. חוץ מאשר, לא יודע מי, משה רבינו. אבל הגוף נפל. אבל ביסוד הפנימי, הגוף הישראלי הוא קדוש. אדם הראשון, והילכו ערומים ולא התבוששו, מי שהתבייש, זה קדוש. אדם הראשון מתחבר עם חווה אימנו ולא מתבייש, זה מצווה, מה יש להתבייש? הגוף הוא קדוש. אמר רבי צדוק הכהן מלובלין על רב לייב אגר, הוא כל כך קדוש האדם הזה, הוא יכול להתחבר עם אשתו עם תפילין. זה מליצה כמובן, זה לא... זה לא כפשוטו, אלא הוא רצה לומר שהוא קדוש. רבי לייב אגר היה בן של רבי שלמה אגר, שיש הערות שלו על השולחן ערוך וזה, שהוא היה בן של רבי עקיבא אגר. והוא היה תלמידו של האדמור משוויצה. כשמת האדמור משוויצה, רבי לייב אגר היה אדמור במקום האדמור משוויצה. וכשהוא מת, רבי צדוק הכהן מלובלין היה אדמור. עד כאן פינת החסידות. מצד קדושת הגוף. ואם הגוף הוא קדוש, אתה לא צריך לפחד. הנשמה, היא לא רוצה לרדת לגוף. בשביל מה לכל הכאב הראש הזה? אבל היא חייבת. בעל כוחך אתה נוצר, ובעל כוחך אתה נולד, ובעל כוחך אתה חי, ובעל כוחך אתה עתיד לידת וחשבון. עתיד לידת וחשבון, אז מה הולך פה? לא שואלים אותך שאלות. ככה גזר הקדוש ברוך הוא. מה קורה בפועל? הנשמה נכנסת לגוף, מדרדרת. ככה זה רוב בני האדם. עדיין שהנשמה מדרדרת בגוף, זה נקרא תמי. יש מיעוט של אנשים שהנשמה יורקת דם ולא מדרדרת בגוף. זה נקרא טהור. יש יחידי יחידים שהנשמה לוקחת שבי את הגוף. הגוף מקלקל את הנשמה, גוף ונשמה במתח כמו באוקראינה, בין האוקראינים הפרו-רוסים והאוקראינים הפרו-איחוד אירופאי, והם אוהבים להרוג אחד את השני. עד כאן פינת הפוליטיקה. היו מלחמות עצומות באוקראינה עצמה, בין האוקראינים האלה ואוקראינים האלה. ושנים, שנים. עכשיו זה, איך אומרים, זה לא הפתעה. אותו סיפור. עכשיו אל תגידו שבעם ישראל יש שנאת חינם, בסדר? הבנתם מה זה שנאת חינם, תסתכלו מה זה שם. אז יש שם איזון, איזון בין רוסיה ואיחוד אירופאי. אומר פוטין, הופר האיזון הקדוש. מהו השם שהופר האיזון? הוא מחזיר את האיזון. הוא צדיק הדור.
רק נתפלל שלא יתגבר אצלו התיאבון לאיזונים נוספים. כי זה קליפות לא נוגה, זה קליפות ממש. טוב, עד כאן פינת האיזון. אז יש יחידי ירידים, הוא לוקח, הוא מקדש את הגוף. הוא הופך את הגוף לגוף נשמתי. והראשון, הנשמה הופכת לנשמה גופנית. כמו הדתות של הגויים, שהן דתות גופניות. יש באמצע טהור, גוף, נשמה, מתח שקט, מלחמה שקטה, אבל פורים, הארת קדושת הגוף. ואיך פתאום יש לי קדושת הגוף? אני יהודי פשוט, כי ככה הקדוש ברוך הוא גזר, שתהיה לך קדושת הגוף. זה מתנה, זה מעין לעתיד לבוא, זה מקדמה, זה הלוואה. הקדוש ברוך הוא חונן ומלווה. אז יש לך קצת, כמו ששבת זה הלוואה מה... עולם הבא. אחד משישים מעולם הבא. מעין עולם הבא. אז פורים זה הלוואה. מי זה? כי? אבל איפה כתוב שפורים זה קדושת הגוף? האריז"ל, אבל מניין לאריז"ל? רוח הקודש, כן, ידענו. כי קיימו וקיבלו בו את התורה, ברצון. מה שהיה מקודם לכך, מודעה רבה, לא ראית. ידוע, מושג הלכתי מודעה רבה. מודעה רבה זה אזהרה מראש שהקניין לא חל. יש בן אדם, הוא בא עם אקדח, תמכור לי את הסטנדר שלך. לא רוצה. לא רוצה? כן, רוצה. אז כדי ש... תחתום, אני חותם. אז מראש אני כותב מודעה שאם אני אמכור לו את הסטנדר, זה בעל כוחי וזה לא חל. אבל הוא לא אידיוט. הוא מחתים אותי על מודעה של ביטול מודעה. אבל גם אני לא חטיפש. אני חותם מראש על מודעה של ביטול מודעה, של ביטול מודעה. אבל גם הוא לא. קיצור, תחתום שאתה אדם מבטל כל המודעות. על הכתובה, כן, אומרים, מבטל כל המודעות. אז יש מודעה רבה. קיבלנו את התורה בכוח, ואנחנו לא מסכימים. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא שואל אתכם אם אתם מסכימים או לא. כפה למרגי גיגי, טוב. וזה האונס לא היה קים לגופים, כי הנפשות נהנות מאור העליון, וזהו רצונם וכבודם לקבל אליהם עול תורה ומצוות, אבל הגופים עוד לא נתקנו לגמרי. נתקנו, זה לא כמו מצרים או כנען, אבל לא לגמרי. כלומר, הנשמה היא אוהבת את התורה, הגוף, התורה בשבילו, הוא לא אוהב את התורה. זה, איך קוראים בעברית מדוברת? זה בסה. כל מה שנחמד, אסור. כל מה שקשה, אתה חייב. אוף, אוף, אוף. הגוף לא אוהב את המצוות ואת התורה, כי הוא לא תוקן, הוא לא יודע, הוא לא, אין לו שכל. לכן האונס היה לגוף. ועל כן היה כבד עליהם עול התורה, לגוף. אמנם כאשר שחל עפר נפשם, והמן הרע רצה לשלוט בגופם, וכאשר היה השם להם לישוע, נפדה גופם מהכוחות הרעים. היינו גוף, סעודת אותו רשע, גופניים, איך אומרים החז"ל? פרסים, הם אוכלים כמו דוב, מסורבלים כמו דוב, מהר"ל, נר מצווה, הם גופניים, זה מאוד מאוד.
היינו גופניים. פתאום הגופניות הוקטה כליל על ידי המן, שתכנן להרוג את כל הגופות. אנשי הגוף, הורגים כל הגוף. אז עשינו תשובה, הבנו לא להיות עבדים לגוף. והגוף נפדה מהיצר הרע. נפדה גופה מהכוחות הרעים, ולא נמצא בהם רצון, כי אם בלב אחד לאביהם שבשמיים. הגוף התאהב בקדוש ברוך הוא. על כן ביום זה, לעד, הצללים ינוסו. ואף כי בכל ימי השנה הוא המתבשם כובד עבודה זרה. ברכות למד אלף עמוד ב', מפני שהכוח השכלי מסתלק. הכוח השכלי מסתלק בגלל היין. אז אתה גופני לגמרי. במצב רגיל, יש שכל, יש גוף, יש איזון, זה נוצר. אבל על ידי השתייה, השכל מסתלק, נשאר רק הגוף. ולכן עושה שטויות. ויש בית סיבות לזה. כי השמחה היא מעלה גדולה. אז סיבות לעילוי. דביקה עם אור השכל בעצם. וכיוון שהכלי, זאת אומרת, הנשמה, התורה, הקדושה, זה אור גדול, זה שמחה גדולה. וכיוון שהכלי, הגוף, צר, אין הגוף יכול לקבלו, כי אם כמידתו. הגוף לא יכול לקבל את כל הנשמה הזאת. אז הוא מתפוצץ, הגוף. בראשית דברי אלוקים שמיים וארץ. בארץ הייתה תוהו ובוהו בכל שעל פני תהום. מה שנקרא שבירת הכלים. וגם אצל האדם. הוא לא יכול, הוא לא יכול כל זה. אז הוא מתפוצץ, הגוף. אבל כשמתרבה יותר מדי, אין הכלי סובל את האור. ואז האור הוא יוצא ומסתלק למעלה, ונשאר הגוף בלי אור, ומיד הוא מסוכן מהנה דקאי מלן, כי כיסלה ואוגה. כיסלה, חתירה מסביב לצמח, מסביב לצמח עושים כזה כדי לשקוט. השידים הם מקיפים את האדם כמו כיסלה לאוגה. אתה מוקף שידים. שידים, כוחות אלוקיים, כי הכל אלוקיים, רעים. אתה שבוי בתוך שידים. אבל ביום זה יש כאן בית לטיבותה. חדש, עצם הכלי מזוכח הוא, ויכול לקבל אור, שמחה גדולה. אור השם. ולא יתבטל הכלי. לא יישבר. ועוד בית, שאפילו אם יסולק אור השכל מכלי הגוף, זה מסוכן, סילוק השכל, אז הנה כוחות הגוף בעצמם כבר קדושים הם. הגוף יכול לקבל הרבה אור, וגם אם הוא לא מקבל אור, הוא בעצמו אור. בעצמם כבר קדושים, ושומרים מכל רע, ומדביקים עצמם לשלמות אמיתית, שבאור פני מלך חיים, על כן המצווה אז לבסומה, הוא ממשיך אור גדול על ידי זה, כי מבואר בדברי אריזה. א', הגוף יכול לקבל הרבה אור, ואז הוא לא מתפוצץ, והוא לא מבריח את האור. אדם, אתה נותן לו מצווה, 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 נקה נפשו, הוא כבר לא רוצה, אז הוא זורק את הכל. זורק את כל התורה, זורק כל המצוות, עושה עבירות, לא יודע מה. ב', גם אם אין שכל, הגוף הוא קדוש. הוא לא זקוק לשכל. הוא אוטומטית קדוש, הגוף. כמו
כהנים אוכלים ובנים מתכפרים, כי הגוף קדוש. זה מעין אחר תחיית המתים. רמב״ם אומר, עולם הבא אין גוף. הלכות שלושים. הרב הזה טוען שבעולם הבא אין גוף. אבל יש מדרשים שאברהם אבינו עושה זימון על הכוס וזה. הרב הזה לא צודק. אחר כך הרב"ד מתפשר. ואולי יש גוף כמו גוף של אליהו הנביא. הגוף של אליהו הנביא זה לא גוף שלנו. אליהו הנביא עלה לשמיים עם הגוף. לא ידע תם מיתה וקבורה. אם כן אומר הרב"ד, יהיה לנו גוף. גוף נשמתי. אז למה הרמב״ם לא אומר את זה? אומר הכסף משנה, לא קשיא. הרמב״ם מדבר על העולם הבא, הרמב״ם מדבר על תחיית המתים. אחרי תחיית המתים יש גוף, גוף נשמתי. הרמב״ם מדבר על העולם הבא, אדם הוא מת, העולם הבא. בסוף ההיסטוריה תחיית המתים, ולא קשיא. אז למה הרמב״ם לא אומר שיש תחיית המתים? כי הוא לא חתם חוזה. שהוא חייב לומר כל מה שהוא יודע. אמרו, הוא לא מאמין בתחיית המתים. איגר תחיית המתים. ודאי שהוא מאמין בתחיית המתים. אם כן, הגוף, כמו גוף המלאכים, כמו גוף אליהו הנביא, גוף קדוש. כמובן זה לא ביום אחד. לאט לאט הגוף נעשה יותר קדוש. למשל, הגוף שלנו הוא לא גוף שאומר לבן אדם, יאללה, תתחתן עם אמא שלך. הגוף לא אומר דברים כאלה. אבל היו שאמרו. לכן כתוב מות יומת, כדי להפחיד. אצל הרומאים והרבה מלאכים, אדם יתחתן עם אמא שלו. זה חוסך מלחמות ירושה. הבנתם את הפלפול. קיסר רומא וכולו. מטורפים מלוכלכים לגמרי. אבל הגוף שלנו, זה, הוא כבר נקי. הוא לא לגמרי נקי, אבל מזה הוא נקי. מה, ברוך השם. אולי תתרתן עם בהמה. לך, לך, לך. לא. חתול החמוד, לך, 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 לך. הגוף שלנו הוא כבר נקי מזה. לאט לאט הוא מתנקה. זה לא שאדם יש לו שררה להתחתן עם חתול, אבל הוא מתגבר על היצר. אין לו יצר כזה, חוץ מכמה פסיכים, אבל אדם רגיל. אדם רגיל. אדם ישראל רגיל. כי כמו שמה הרב קוק, בתשובה, ידוע שהערבים חוטאים במשקף בהמה. איזה ערבים? פה ברחוב. איך אתה יודע? חיילים לפעמים נכנסים בהפתעה לתפוס. ומה שהם רואים, הם על סף טיפול פסיכולוגי. שהם רואים דברים כאלה. אם כן, דיברנו על הגוף שלנו. שזה כבר לא מעניין אותו, זה מגעיל אותו. רק לשמוע את זה, חייל מקבל התקף לב, לראות את זה. אז הגוף לאט לאט מזדכך. לכן, מצווה לבסומי. הוא ממשיך אור גדול על זה. אור גדול על הבסומי. כי איזה אור? אור של קדושת הגוף. כדי שיהיה קדושה בגוף, צריך יותר קדושה מאשר בנשמה. כי הנשמה היא נשמתית. אז בסדר, היא אוהבת אור. אבל להרים את הגוף צריך הרבה מאוד אור.
אור חזק מאוד בשביל הגוף. וזה האור של פורים. נכון. מקום אחר, הרב זל אומר, שנכון, מבסו מזה סילוק השכל, ונשאר הגוף, והתברר שהגוף קדוש. הנה, גם פה אומר את זה. הרב שמחה בונה מפסישך. אמר לתלמידו רבי נחם מקוצק, לך יש הרבה שכל, יותר מדי שכל. אתה צריך לסלק את השכל שלך בארבע כוסות. הוא אומר שארבע כוסות זה לסלק את השכל שתתגלה האמונה. ולכיוון שלך יש הרבה שכל, אתה צריך כוסות גדולים. פעם ראיתי אצל מישהו כוסות כזה גובה חצי מטר, ארבע כוסות. אתה צריך כוסות גדולים לסלק את השכל. מה, אנחנו נגד שכל? לא נגד שכל. אבל אנחנו יודעים שיש מעל השכל. האדם שיש לו הרבה שכל, זה חונק אותו מעל השכל. אבל האדם פשוט, תמים, אין לו הרבה שכל, אז יש לו הרבה אמונה, הרבה תמימות. ושיש לו הרבה שכל, זה מפריע לתמימות. לא, אתה נגד שכל ועד שכל. תמימות עוד יותר גבוה מהשכל. הבנו מה שאומר הרב זל. אריזל, כן. מה זאת אומרת שבפורים יש המופקת או השרי הלכים? בפועל זה לא זה. גם עצמו, אז לא תמיד זה ככה. בפועל זה לא ככה. זה בעיקרון ככה. זה יכול להיות ככה. אבל זה אמרנו, בשם הביאור הלכה, בשם המאירי, אפשר לקבל הלכות פורים במשנה ברורה. זה הסעיף האחרון. אנחנו יודעים שזה לא כך. אבל יכול להיות שכן. לפעמים אני רואה תלמידי חכמים. לא אני, כי אני לא תלמיד חכם וגם אז אני לא שותה יין. דיבור הלכה, דיבור עד, הנה זה סימן תרצה. תפריש סדי. אם תרצה, אין זו אגדה. אם תרצה. אם כן, וזה לשון המאירי. חייב אדם להרבות בשמחה ביום זה ובאכילה ובשתייה עד שלא יחסר שום דבר ומכל מקום. אין אנו מצווים להשתכר ולהפחית עצמנו מתוך השמחה, שלא נצטווינו על שמחה של הוללות ושל שטות, אלא בשמחה של תענוג שיגיע מתוכה לאהבת השם יתברך והודעה על הניסים שעשה לנו, ועיין שם שמבאר דברי הגמרא. וזה לשון חיי אדם. כיוון שכל הנס היה על ידי יין, לכן חיוו חכמים להשתכר ולפחות לשתות יותר מהרגלו כדי לזכור הנס הגדול. אמנם היודע בעצמו שיזלזל אז במצווה מן המצוות, בנטילת ידיים וברכה וברכת המזון, או שלא יתפלל מנחה או מעריב, או שננהוג קלות ראש, מוטב שלא ישתכר, וכל מעשיו יהיו לשם שמיים עד כאן לשונו. לכן אתה צודק. בפועל זה כך. כשאדם שותה יין זה שטויות במיץ. שטויות לא במיץ ענבים. מיץ ענבים זה בסדר, שטויות. לכן צריך לעשות כמו הרמ"א. ישתה יותר מהרגלו. כלומר, אם אתה שותה כל יום כוס יין, כוס ורבע. אתה שותה כל שבוע כוס יין, שביעית כוס, שישית כוס. וזה פועל. אני לא שותה יין, אבל לפעמים ברית מילה צריך לשתות קצת יין או פדיון הבן. אני שותה טיפה, תוך שנייה זה עולה לראש. תוך שנייה אני. ועננים עליונים. אז לכן הרמ"א צודק. עכשיו הרמב"ם כותב, ישתכר וירדם מתוך שתייה. ואז אינו יודע, ואין ארור המן, וברוך מרדכי, כי הוא ישן.
הרמ"א אומר יותר מזה, ישתה וילך לישון. לא שירדם מתוך השתייה, אדם שותה נרדם, שותה כפית יין, הולך לישון, הוא כבר לא יודע, ונערור המן וברכו וחי. זה מה שמומלץ לנו. אגב, ליל פורים אין שום מצווה לשתות. כלום, שום דבר. אין אפילו מצווה לעשות סעודה, אבל זה מקצת סעודה, איזה חצי בורקס, איזה... לא נאמר את הבא. זה משהו קטן, אבל לשתות ודאי לא. אז למה אנשים שותים? שתי סיבות. א', בגלל שזה חוויה נחמדה, ב', בגלל הם שותים בגלל שהם שויטים, וט'. טוב, נראה אם יש פה עוד דברים בערות. הוא אומר, האריזל, זה אורות דאבא. אורות דאבא. קדוש ברוך הוא, יש לו הרבה שמות. אבא, אמא, בן ובת. הוא גם אבא וגם אמא וגם בן וגם בת. אין... שיר השירים, ואתה ראשי יתרא לו אמו, במלך שלמה, ואתה ראשי יתרא אמו, ובחתונתו, ויצאים חיית לבו. הקדוש ברוך הוא גם אמא וגם אבא. אפשר לומר לה שאנחנו הפמיניסטים הכי גדולים בעולם. ויסוד האבא, מה זה האמא? אידיאלים, בעברית רגילה, מתורגמת מיוונית. אידיאלים. ומה זה יסוד אבא? אידיאליות. יש הרבה אידיאלים, ונשמת כל האידיאלים זה עצם האידיאליות. אז יש אידיאלים, זה אידיאל, זה אידיאל, זה אידיאל, זה לא אידיאל, זה כן אידיאל. אבל יסוד אבא זה אידיאליות. עין אורות הקודש, כרך ב' בהתחלה, שהוא מסביר את זה באריכות. כי כשאנו ממשיכים אותו מוח בינה ברחל על ישתיית היין, כוח להיר גם לניצוץ ההוא שבתוך הקליפה. טוב, זה הבנו. לכן מצווה לשתות יין בפורים, כי ריבוי החסדים לאבא ממתיק היין, ולא ישתכר אלא יתבשם עד לא ידע. סיכום. כל מה שהרב קוק אומר, זה סודות שנסתר. מהשורה הראשונה עד השורה האחרונה. אבל זה כתוב במילים מובנות. אפילו הביטוי קליפת נוגה, אנחנו מבינים. ולכן מי שטוען שהוא מבין ספר אורות, הוא שקרן גדול. אי אפשר להבין ספר אורות. אי אפשר להבין שום דבר ממה שהרב קוק אומר. אפשר להבין פירור. מי מבין פירור? הרב צבי טאו. ואנחנו, אטום, אלקטרון, ניטרינו, זה הכל סודות עליונים. גם מסילת ישרים. אין מילה שם שאין לה מקור בספרי קבלה. רק זה מוסבר בצורה מובנת. הנה הוכחה. קראנו פה, הבנו את הכל, כך קראנו מהאריז"ל, לא מבינים כלום. זה השליחות האלוקית המופלאה של הרב קוק, שלא היה כזה מימי רבי שמעון בר יוחאי, להסביר סודות התורה בצורה כה מובנת. אבל קודם אמרת, מסילת ישרים, כן, כן. שליחות. טוב, פורים שמח, לא לומר שטויות,
שטויות מלשון שתייה, כן. לא להשתכר, לא... זה... מי שנשוי לא יחזור שיכור הביתה, כי זה מצייר את אשתו. לראות את זה בן אדם כזה. אולי בישיבה לא שמים לב, כי כולם שיכורים, אבל... זה מצייר את אשתו, אז זה... בסדר. יותר מהרגילו. עד כאן, ברוך השם.